מוריד, לא מעלה ולא מורידה, לא מעלת ולא מורדת, לשון נקבה, לשון זכר. לא מורידה, לא מעלה ולא מוריד, כמו שבמילים אחרות, לא מעלה ולא מוריד, לא קרה כלום. תודה רבה, מחילה. עין ג' עמוד ב'. לשון יורד, לא מעלה ולא מוריד. פרסים על בית הדשא. במקום שמשליך מוראה ונוצה הוא תרומת הדשא, נצל הכבש, ושם היו נבלעים, ושם היה מתפזר. יש פה דיון. גמרא שואלת, בית הדשן דהיך, אידי למעלה, אם הכוונה על גבי המזבח, היינו אבו. רבי שמעון אמר, הקומץ קרב לעצמו והשיריים לעצמם. הבן שלו אמר, רבי לזאת ברבי שמעון, הקומץ קרב לעצמו והשיריים מתפזרים. איפה מתפזרים? אם הכוונה על גבי המזבח, אז הוא כמו אבא שלו. ואם תאמר למטה, מה זה למטה? אמרנו יש ליד המזבח כזה נקב בקרקע, שם מקריבים, שם מניחים, לא מקריבים, מניחים את המוראה והנוצה של העוף, וגם את תרומת הדשן. כל בוקר מרימים אפר מעל גבי המזבח, שמים באותו מקום. או, אז שואל אותו, יש לך דבר שקרב למטה? אתה אמרת קרב. זה קרב למטה, שם יש מקריבים? שם לא מקריבים. אמר לרבי אבא, דילמה לאיבוד. אולי הכוונה שאנו מאבדים את זה. כמו שהבנו עכשיו, שמאבדים. אמר לו, אמרת הגמרא, אחיכו עלה. צחקו עליו בני הישיבה. וכי יש לך דבר שקרב לאיבוד? מה זה מקריב? אתה מקריב לאיבוד? אין דבר כזה בעולם. עכשיו, השאלה איפה זה, איפה, מה זה נקרא? אם זה נקרא איבוד, איך אני יכול לאבד את זה? בבית הדשן, עונה הגמרא, תנא אבוד רבי אבין. כל מנחת כהן, כליל תהיה לו תאחל. לאכילה הקשתיה ולא לדבר אחר. זאת אומרת, למדתי מהפסוק שמנחת חוטא של כהן לא יכולה לאכל. זהו. התורה נמדה כיוון שלא יכולה לאכל, מה תעשה? הוא לא אומר לך מה תעשה. לאכילה הקשתיה ולא לדבר אחר. אומרת הגמרא, מה הכוונה? איך אתה מסביר את הפסוק? עכשיו אנחנו פה מדברים בסוגיה אחרת לגמרי, פה מדברים על מנחת חוטא של כהן. כהן, כשהוא מתנדב, אנחנו יודעים שהוא מביא מנחה וכולה כליל. מה יהיה כשכהן מביא מנחת חוטא? אמרנו כמה וכמה פעמים, יש שלוש עבירות שעליהם, הכהן, עליהם מי שחטא מביא קורבן,
עולה ויורד. הדל שבדלי מביא מנחה. על המנחה הזו של הכהן, הגמרא דנה, איפה נאמר, מנחת כהן כליל תהיה, נאמר במנחת נדבה, במנחת חובה, לא נאמר כליל תהיה, מה עושים איתה? מצד שני נאמר, לא תאכל. בכל מנחת כהן לא תאכל. זה מה שאומר, למנחה היא קשתיב, לאכילה היא קשתיב. רק לימדת אותי שמנחת חוטא של כהן לא תאכל. מה תעשה איתה אם לא תאכל? אין מצוות הכתרה. אתה רשאי לאבד את זה. מסביר את הפסוק. מה הקודשים? אני מסביר את התורה. מה התורה אמרה לעשות? אומר ככה הפסוק אומר. כל מנחת כהן לא תאכל חובתו. פסיק. הקורבן חובה שלו לא יאכל. אבל לא אמרנו מה נעשה איתו. כליל תהיה נדבתו. המנחת נדבה עליה יש מצווה להקטיר. במנחת חובה אין מצווה להקטיר. אתה שומע את הפסוק? הפסוק אומר ככה. וכל מנחת כהן כליל תהיה לא תאכל. רגע, תקשיב עד הסוף. אז אומר ככה. כליל תהיה נדבתו. לא תאכל חובתו. בחלק את הפסוק לשניים. כשאתה אומר לי כליל תהיה, אני יודע שלא תאכל. מה זה? אלא אומר לך. מנחת חובה, מנחת נדבה של כהן, כליל תהיה. תהיה נקטרת. מנחת חובה לא תאכל. אבל לא אמרתי שצריך להקטיר. אז אין צריך להקטיר. אם התורה לא צפתה להקטיר, תשרוף. כמו כל קודשים ש... כל קודשים שנעשה מצוותם, מה אתה עושה איתם? גמרתי, עשיתי מה שתורה אמרה לי לעשות. נשאר לי דבר שיאמר, אני שורף אותם. זה הכלל תמיד. עשיתי את המצווה, ונשאר בידי מה אני עושה שורף. אז הוא לא קיים את המצווה. המצווה היא לקדש את כל המנחה. כך אני חושב. אז כיוון שמצאנו בתורה את החלוקה הזאת, אנחנו מלבישים את זה גם בעניין שלנו, שכשיש לי ספק מה עושים איתה, יש לי פתרון, זה הפתרון. כמו שם. אז כיוון שהתורה גילתה לחלק בין קורבן מנחת נדבה למנחת חובה, מנחת נדבה היא נקטרת, חובה לא נקטרת, מתפזרת, משם אני לומד, וענייננו גם כן. עכשיו תראה את זה, אם אתם רוצים לראות את זה ברש"י אצלנו. אתה שנפסדה, לא יודע משהו, שמים אותה לכיפה, נכון רבי? עד שנפתנה ונפקע בקעת, ומה עושים איתה אחר כך? קוברים אותה. קוברים אותה? או שורפים או קוברים. על מה התורה אמרה לעשות? התורה לא אמרה לעשות. כל הקודשים שנפסלו, נשרפים. נשרפים? עכשיו מה מדובר? על מה מדברים שם? מנחה, חטאת, חטאת שמטובה עליה. אז זהו, אחרי שהיא מתה, היא נפסלה. אז זהו, לשרפה, לשרפה. שם אני מקבל את השאלה. מה? אם קברו, אם התורה קברה שהולכת לקבורה, פה התורה השאירה פתוח, אז איך הבן אדם יודע אם לשרוף או לקבור? אמרת, כל קודשים שנפסלו, הולכים לשריפה. גם החטאת הזו? כן. כשהתורה לא אמרה מה לעשות... כשהתורה לא אמרה מה לעשות, אז מספיק קבורה. כשהתורה אמרה מה לעשות, כמו שאומרת, ולא תותירו ממנו עד בוקר, והנותר ממנו עד בוקר, באש תשרופו. כתוב לשרוף. רגע, שנייה, שנייה. מכאן למדנו כל הקודשים. שנפסלים, צריכים קבורה. אבל דברים שהתורה אמרה שמסורים בהנאה, ולא אמרה לך מה תעשה איתו. זה מספיק קבורה. כמו בשר בחלב, כמו בשר בחלב. זה מדרבנן. מהתורה שאלה. מהתורה אין. מהתורה אפשר פתוח? אפשר פתוח. באו רבנן ותקנו.
אם אתה עושה לי בהנאה, תשאיר את זה בבית, אנשים יקשלו. לכן חייב לקבור. חמץ בפסח, עשו בהנאה, נכון? מה אני עושה איתו? לא מכרתי, עבר הזמן. מצאתי חמץ אצלי בבית, מה אני עושה איתו? שורף. גם לקבור אפשר. מה נקרא לקבור? איפה כתוב? הרב, הרב אליהו, זה לא בתורה. מה אתה אומר לי בפירוש? בסידור? כתוב בפירוש בסידור. או, יפה. אז החמץ בפסח הוא מהנקברים או מהנשרפים? מהנקברים? רבי יהודה. רבי יהודה אומר נשרף. למה? הוא לומד מנותר. קל וחומר, מה נותר שאין בו בא ליראי הבא למצא התורה, אמרה בא יש לצרוף, הוא חמץ שהתורה החמירה בו, בא ליראי הבא למצא לו כל שכן, שיסרוף אותם. אבל דעת רבנן, כמו שפסק מראה בשכן ערוך, כיצד ביור חמץ, פוררו וזורה לרוח, או מטיל הים, או שורפו. מה שרצה יעשה. אז כן, לא כתוב בתורה שאת החמץ צריך לסרוף. אתה רואה מה שעשו בענה, בא לרבה, מה אתה עושה איתו? כל דבר שעשו בענה, באו רבה ואמרו, אם התורה לא אמרה לשרוף, אתה תקבור. מה אתה אומר? ואחרי זמן יסרו? ואחרי זמן איסורו? ואחרי זמן איסורו? עוד הפעם, אין הבדל ביניהם. תשפוך אותו על האפר. תשפוך אותו על האפר. זה לא שריפה, זה קבורה. בן מרן, בן הרמב״ם, שניהם אומרים אותו דבר. שחמת. לפני הפסח, כן. לא, בתוך הפסח. לא, הוא נהנה מזה. זה היה שעשו. הוא משקה את העציץ. נכון. בפסח, זה מאוד היה שעשו. אבל לפני הפסח מותר, כן. אז מכן אמרנו, דאב זה לאוק רבי אלעזר ברבי שמעון, תניא רבי אלעזר ברבי שמעון אומר, הקומץ כאלה לעצמו, השיריים, מתפזרים על בית הדשן. כך פסק הרמב״ם, קרא לו שבוע שעבר. אפילו רבנן לא פליגי על ידי רבי עזר רבי שמעון, אלא במנחת חוטה של כהנים, דבת הקרבה היא, אבל אפילו רבנן שחוקים עזר רבי שמעון, מתי נחלקו עליו כמנחת חוטה של כהנים? כיוון שבת הקרבה, אבל במקרה שלנו שאי אפשר להקריב, לכן לכולי עלמא מתפזר על גבי בית הדשן. בעד ישראל נשואה לכהן, מה היא תעמד המקרא? וכל מנחת כהן כהי תהיה לו תאכל, כהן ולא כהנת. איך יש שאלה מה שם השאלה, זה כהן כהנת? מה שזה, למה זה לא רק של הכהן? יכול להיות שהמנחה היא מהכסף שלה שהיא מגיעה? זה הכסף של בעלה, אז הוא כהן. אין לה כסף. היא נשואה לכהן. מה אתה שואל? שהיא נשואה לכהן. כן. עכשיו אמרנו, קראת איתי את הגמרא עכשיו, הרגע, השורה האחרונה? אמרנו כך, בעד ישראל, הנשואה לכהן, איפה המשנה מה אמרה? בעד ישראל שנשאת לכהן, מחתה נשרפת. כהנת שנשאת לישראל, מחתה נאכלת. בכל הנשואות לכהנים, מחותיהם נשרפות. למה? אומרת הגמרא, שנאמר, וכל מנחת כהן כליל תהיה. איזה מנחה עולה כליל על גבי המזבח? דווקא של כהן, אבל לא של כהנת. שאלנו שאלה, יש לנו בעיה? יש פה חלק לכהן, לכן אמרנו, הקומץ קרב לעצמו כמחד ישראל, והשיריים מתפזרים על בית הדשן, ולא נאכלים לישראלים כמנחת כהן.
אשת כהן וכהן. שהכהן חושד בה שהיא זינתה. אותה משקים במים גם? למה לא? ערבי. למה, רגע, מה? אשת כהן. נו. רגילה, מה הבעיה, למה? אשת למים. משקים אותה, למה לא? אני שואל את רבי. כן. עכשיו, של מי הקורבן שלו? של מי הקורבן? שלה או שלו? טוב, בואו נראה את הספות. תפרו דף, דף כף ג' עמוד א', יש לך גמרא? אני שומע. תשמע אותי. המשנה והתוספות אומר כך, הוא דן בזה. כל הנשואות לכהנים, מנחותיהן נשרפות. פירש רש"י, אחד מנחת סוטה ואחד מנחת נדבה. שהמנחה נשרפת, כמו שאמרנו, לא נקטרת כמנחת כהן, ולא נערד כמחד ישראל, מצב שלישי. למה? כי יש חלק לכהן וחלק לאישה. שניהם יש חלק. שואל ותימה, מנחת נדבה, מה חלק יש לו בה? לכהן. כן, לבעל. כשאישה רוצה להתנדב, מנחת נדבה. והיא רוצה להביא מנחה לבית המקדש, האם לבעלה יש חלק בה? ואפילו רבי יהודה אמר, בפרק אין בן עמודר, אדם מביא על אשתו כל קורבנות שהיא חייבת, דווקא שהיא חייבת, כדי לפרט בספרי כיון היא מקיפה נזירות בראשה, או חילה את השבת, דומיה דמנחת סוטה שהיא חובה, דייה יפה מביא את קורבנה עליה, כל קורבן שעליה, אבל מחד נדבה, מודה רבי יהודה שאינו מביא, אומר כך, מי שלמה מנחת חובה, שהאישה התחייבה כמו חילה שבת בשוגר, צריך להביא קורבן, או שהיא סוטה, צריך להביא לקורבן, אז הוא התחייב להביא קורבנות אשתו, שנאמה בסוטה, והביא את קורבנה עליה, מכאן למדנו שכל מנחת חובה, שהאישה מתחייבת, בעלה חייה להביא אותה לבית המקדש, אבל מנחת נדבה, הוא לא חייב להביא לה. אז היא קיבלה מתנה מאבא שלה. תשמע, קיבלה מתנה מאבא שלה. עכשיו יש לנו כנעל, תשמעו. יש לנו כנעל, מה שקנתה אישה קנה בעלה. אם אדם נותן מתנה לאישה, אפילו אומר לה, על מנת שאין לבעלי רשות בו, זה לא יעזור, בעלה קנה את המתנה. אבל יש אפשרות שאדם ייתן מתנה לאישה, ובעלה לא יקנה אותו. כגון, נותן מתנה לאישה, אמר, הנה, קחי סכום כסף, תקני לך סמלה בכסף. אם תקנה סמלה בכסף, המתנה מתנה. יבוא ייקח את הכסף בעלה, לא, זה כבר צריך לעשות לבעלים. זה מתנה רק לדבר מסוים. גם כאן, אישה רוצה להביא מנחת נדבה, הולך לאבא שלה, אני רוצה להביא נדבה לבית המקדש. בעלי קמצה, לא רוצה שאני אביא. אז אבא, תן לי מתנה, כסף כדי שאני אביא לבית המקדש מחד נדבה. אז זה שאלה לגמרי. זה לא שייך לאבא שלה, לבעלה. אז אם כן, איזה תנאי? איזה תנאי? כן, בסדר. כשהוא אומר מפורש, זה עבור מחד נדבה. אז אם אתם מחד נדבה, זה שאלה. אם לא, אז כן, זה שאלה לגמרי. כי בעלו, אז למה הוא קורא לזה פה בגמרא, כל הנשואות לכהנים, מנחותיהן נשרפות בין מנחת נדבה ובין מנחת חוטא. הרי מנחת נדבה שייך לה לגמרי. אבל בסוף זה שלו. עוד פעם, למה זה שלו? מה שקנתה אישה קנה בעלה. אבל הסברתי עכשיו. אם נותן מתנה לאישה, על מנת שתקני בו נעליים. מישהו נתן לה רק לעשות איזה מנחת? כן, ודאי. כך צריך לומר. אז אם כן, זה שלה. כי אם זה לא כך, בעלה לא חייב. הנה התשובה, ויש לומר, משום אחי, יש לו חלק, משום דקאים אלן, מה שקנתה אישה, קנה בעלה.
אז לא כמו שאמרתי, שנתן לאדם על מעט שאין בעל רשות בו. זאת אומרת, גם מי שיתן לה מתנה, לבעלה יש חלק. אז מה החלק שיש לו? לא, אמרתי, זה מה שאני אמרתי. אבל הוא מתרץ לא כך. הוא מתרץ רק באופן הזה שאני אמרתי, אין לו חלק. אבל בכל מקרה אחר, יש לו חלק. אז באיזה אופן מדובר? מה החלק שיש לו? הוא נתן לה להביא מנחת נדבה? בעלה. בעלה נתן לה? לא. מישהו אחר נתן לה? כן. ונתן לה על מעט שבא רשות בו. אבל אם הקרבה, מה נשאר לו מזה? אני לא מבין. אז באיזה אופן זה יש לו חלק? אבל פה עכשיו עם המנחה הזאת של הסודה, ולא שלה. עוד כמה שורות. ויש לומר, דמשומח יש לו חלק, שדקאי מלן, מה שקנתה אישה, קנה בעלה. דווקא כמובן שמכשירה לו ממעלה. מישהו נתן לה מתנה. טוב. אז הוא עכשיו תירץ שגם מנחת נדבה יש לבעל חלק. עכשיו הוא מביא בירושלמי. מי הוא בירושלמי? לפרק היה מביא משמע. שמה שכתוב כאן בגמרא אצלנו, שמנחה של כהנת נשרפת, מדובר אך ורק במנחת סוטה. למה? אחי איתרתם בגמרא בירושלמי. מנחתה, והביא את מנחתה עליה, מלמד שהיא קדשה לשמה, כשם שהיא קדשה לשמה, כך היא קדשה לשמו, זהו. כשהבא הביא מנחת סוטה לאשתו, אז זה עבור שניהם, זה קדוש לשמו ולשמה. מה הכוונה? הוא מתחייב להביא את זה, זה שייך לו, וגם נותן לה את זה שיהיה לשמה. אז שניהם שותפים בקורבן. שניהם שותפים בקורבן מחד סוטה. זה חייב להיות. זהו, זה מה שהוא אומר. אני אשאל אדם ערבי. כן. אם זה יהיה הקורבן של בעלה לבד, ולמדנו שאישה יכולה לפגל את הקורבן שלה, איך היא יכולה לפגל את הקורבן של החיים? זה מה שהוא אומר כאן, נכון? זה מה ירושלמי, זה שייך לשניהם. עוד הפעם אני חוזר, נאמר בתורה מנחתה. יש חלק בתוך הקורבן הזה ששייך לבעלה? כך הוא אומר ירושלמי. מנחתה מלמד שהיא קדשה לשמה. וכשם שהיא, זה עד הכתוב, וכשם שהיא קדשה לשמה, כך היא קדשה לשמו. ותנא רבי חייא ופליג, לקרב כליל אינו יכול מפני חלקה של האישה, ולייחל אינו יכול לה מפני חלקו של האיש, אלא הקומץ קרב לעצמו, השיריים קרב לעצמם. ותו עתם, עוד יש שם בגמרא, והביא את קורבנה עליה. קורבנה, בעלה, מהו שיפריש עליה חוץ מדעתה? היה בא יכול להפריש את הקורבן בלי דעתה, מכיוון שיש שותפות במנחה, מפריש לה חוץ מדעתה. ואם תאמר, מאחר שיש לו חלק בה, אם כן אבל למנחת שותפות, ואמרי הפרק כמה נזבחים, הניח מנחה לשני בנה ומת, קרבה, ואין בה משום שותפות. יש במשות עבוד אינה קרבה? שדכתים נפש. עכשיו מקשב קושי אחרת. איך יכול להיות שגם הבעל וגם האישה שותפים במנחה? הרי בתורה נאמר בפרשת המנחות, נפש כי תקריב. משמע שאי אפשר להיות קורבן מנחה של שניים. ויש לומר, דקייבן דעיקר כפרה משום דידה, כיוון שהעיקר הכפרה בא לכפר עליה, נפש קרינן בה. דהה, הניח מנחתו לשני בנה, ומסיקתם, דקן אליהו, אמא משום בכפר קרינן בה. נכון? אבל הבעל, הוא מביא את הקורבן.
בא מביא את הקורבן, והיא מתכפרת, זה השותפות שיש ביניהם. אז כיוון שהכפרה רק עליה, לכן קרינן בנפש כי תקריב. הבעלה קונה את הקורבן ומביא עליה. אז כל המהלך הזה יוצא, שהבעל והאישה שניהם שותפים בקורבן. וזה מפסוקים שלמדנו, שהוא קדוש גם לשמו וגם לשמע, אבל מכפר רק עליה, ולכן זה נקרא נפש כי תקריב קורבן מנחה. מי מפגל? זו השאלה, אם בעלים לגמרי, אז זה מה שהוא שאל, אחד התירוצים יכול להיות ששני משותפים, ולא יכולה לפגל לבד, אולי, טוב. טוב, אמרתי, אני לא יודע את התירוצים שתירץ אבא שלמה קלוגר. את השאלה אני יודע. את התירוצים שהוא תירץ, אני לא יודע. זהו שעד השאלה, אם היא יכולה לפגל, אז אם כן הקורבן נפסל. ואם אין קורבן, המים לא בודקים. אז מה עשינו? זה היה השאלה, צריך לראות את התירוצים שלו. כן, כהן מתחלה, כהנת מתחללת. כהן לא מתחלה, אתה זוכר את זה, ידיעו? כהנת מתחללת. הכהן לא מתחלל. כהן שנשא גרושה. מה קורה? היא נהיית חללה. אה? אני זוכר. היא נהיית חללה והוא נשאר, הוא כהן כשר. הבנים שלו גם כן נהיים חללים. והוא נשאר כהן כשר. יגרש את הגרושה. יגרש את הגרושה. יגרש את הגרושה ויחזור לעבוד בית המקדש. לא. אז היא מתכוונת שהיא תיתן את זה לכהנים לאכול אחרי הזמן. היא בעלת הקורבן, היא תגיד אני אקח את זה ותן להם אחרי יומיים. טוב, אולי זה גם אחד התירוצים. וכל מנחת כהן כהיתה, כן, כהנת מתחללת, כהנת מתחללת, נן דמר קרא, ולא יחלל זרעו בעמיו, זרעו מתחלל, והוא אינו מתחלל. אמרנו שבוע שעבר, גם אם הוא התחתן עם גרושה, כל זמן שעשוי עם גרושה, אסור לו לעבוד בבית המקדש. אבל, אם אפילו עוד לא גירש, אלא רק נדר נדר, והתחייב בנדר לגרש את הגרושה, כבר מתירים לו לעבוד בית המקדש. כן. הלאה. הוא כשר. כהנת מטמאה למתים. הכהנת מטמאה למתים, הכהן לא. מה יטמאה אמר קרא? אמור לכהנים בני אהרון. בני אהרון ולא בנות אהרון. נשים מותר להן להתאמה למתים, אומרת המשנה בקידושין, כל הלווין שבתורה איש ואישה שווים, חוץ משלושה, מה הם? בעל תקיפו פעת ראשכם, בעל תשת פעת זקניך, אם קרה שישה יש לה זקה, מותר לגלח בתער, והשלישי, בעל תתאמה למתים, מותר לכהנות להתאמה למתים. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. שניהם פתח? גם, הרב מולי מזוז אומר אותו דבר, שניהם קמץ. טוב. זה לא דומה פה, גם סורת הזאת. למה הם עזוב? גם לא הרב מזוז. אמן. אמן. אמן, יש מי הרבה הרם. כולנו שמי כולנו מהם, שמי חוי לילם, כבר שבא. שמי נקוצה ברכו.
כן. ניסים. היי, זה שוי. שבוע טוב לכולם, שבוע טוב, וואה, רבי אליהו פה. אני רוצה לפתוח בשאלה שכל הזמן, עכשיו, ב-48 שעות האחרונות, אני באמת עוסק בזה, ואני שואל את עצמי, האם אני צודק או לא. בן אדם פגע ברכב שלך. האם אתה צריך להגיד אמן אמן ולהגיד תודה רבה לקדוש ברוך הוא ולהמשיך הלאה, או לתבוע אותו בבית דין? בן אדם, יש נזילה מהגג, האם אתה צריך ללכת ולהריש, היי בוא נא תתקן לי, או שתביא מישהו שיתקן ותגיד לקדוש ברוך הוא, כנראה שהאבונות שלי גרמו שככה זה יהיה לי צער. הכל מאיתו, אז מה, בגלל זה לא תבוע אותו בבית דין? מישהו נכנס בך ברכב, בום! כנראה שעשית עבירה באותו יום, ואז צריך להיכנס בך ברכב, ותלך, ותתקן את זה אפילו שאין לך ביטוח. מי אמר? מה זה מאיפה זה בא? יש פסוק שכתוב בנביא, אתם רוצים לשמוע פסוק? כתוב בפסוק, תייסרך רעתך. כל האיסורים שמגיע לך זה בגלל שעשית רע. רע! ולכן כל הבתי דינים, אומר הבעל שם טוב, ככה אמרו בשמו, שהבתי דינים שייכים לקופים, למי שאין לו אמונה הוא הולך לבית דין. אם יש לך אמונה אז אתה עושה חשבון נפש, למה זה הגיע לך ואתה לא מתלונן? למה הגמרא זה כפירה? הגמרא מביאה את הדינים לחסרי אמונה, לחסרי אמונה, לחסרי אמונה, היא מביאה את זה. לא, הוא עשה לך מכה, הוציא לך את הרכב טוטלוס, 40 אלף שקל הלך לך. האם תגיד תודה להשם, תקבל את זה כמו שזה, ותגיד זה בגלל העבירה שלי, חטאתי, אביתי, פשעתי, מגיע לי! צבאי דינים. תודה, צבאי דינים. אני מציאותי. אתה לא מציאותי, למה לא? מה? אני לא מבין, אז אתה אומר שכל העולם הזה הוא קויפר. מה? גם התורה לא רוצה שור שמגע פרה, כולם משלמים. תקשיב טוב, אתה שואל שאלה טובה. כתוב בגמרא, שור שנגח זה משלם. תגיד לי, למה השור נגח את הפרה שלך? עשית חשבון נפש בגלל העבירות שלך. אז הגיע לך צער שהוא ינגח את הפרה והוא יצטרך לשלם. הוא צריך לשלם, זה לא קשור. לא, לא, אתם לא איתי, אתם לא איתי, אתם לא איתי. תקשיבו טוב. למה השור נגח את ה... למה השור נגח את הפרה שלך? הרי כל בן אדם... או, אתה גם, הנה, אתה גם, הוא צריך גם להיענש. טוב, תודה רבה. אולי, אתם יודעים שבן אדם שחס ושלום עבר אירוע לבבי, הוא לא חוזר להיות אותו בן אדם. נכון? אחרי הניתוח, לא חוזר. אתם יודעים שרכב שפגעו בו, הוא לא חוזר להיות אותו רכב. אתם יודעים שפרה ששור נגח אותה, זה לא אותה פרה. אתה צריך לקחת, לחכות שהיא תתרפא, יש לך נזק מהשבתת עבודה, וכו' וכו'. זה נהיה לך ג'הרס. השור נגח את הפרה. הבאה הגמרא ואומרת, שור שנגח את הפרה, חייב לשלם נזק. כמה? חצי נזק. תגידי, למה לא נזק שלם? מה זה חצי נזק? מה זה ההנחה? על חשבוני אתה עושה את ההנחה? למה, מה קרה? תשלם לי נזק שלם. כנראה שזה הכל עניין מהשמיים. שאמרו שמגיע לך להינזק בחצי נזק, ולכן אתה, הוא משלם לך רק חצי נזק. למה חצי? שם מברך אותך. זה מה שחזל קבעו לך, שזה מה שמגיע לך מהשמיים. בגלל האבונות שלך, כנראה לא לך הרבה אבונות, אז מגיע לך רק 50%. אז כל אחד זה יצא שונה, כל אחד יש לו חטא אחר.
נכון. אז למה חסיד? לא, כי אני אגיד לך, למי שאין חטא, אז אשור לא נוגח את הפרה. אשור לא נוגח את הפרה למי שאין חטא. עדיין שווים. עדיין שווים. נותן לך את הרופא? אתם מסכימים איתי? נותן לך את הרופא? חס ושלום. רבנו, מסכים איתי? חס ושלום. אתה בסוף, רבנו. חס ושלום. הנה, אתה רואה? התורה אומרת לרפוא ירפא. מה פשוט רשות אני הולך לרופא? הקדוש ברוך הוא שלח את המכה, יש לו אליי. שלח את זה על מוחמד. אני שואל אותך, למה קיבלת מכה? עשית חשבון נפש? למה אתה צריך ללכת לרופא? שני דינים. צווי דינים, שני משורים. זה לא צווי דינים. עשית עבירה בגלל זה, אתה נהיית חולה. אתה צריך ללכת לרופא, כי סוף סוף אתה רוצה להמשיך לחיות ולעבוד את השם. אז נתן רשות לרופא לרפות. שם מברך אותך. אני כופר מה שהקדוש ברוך הוא עשה לי. עוד פעם, אתה לא כופר, זה לא כופר, לא. אתה לא כופר, אוי ואבוי. נכון, נכון, אז הנה, אז צריך לקבל את זה באהבה. למה בן אדם שמישהו עושה לו טאקר, מישהו מזיק לו? לא, אבל לא לצעוק על השני, זה נכון. ואם אתה מאמין, באמת ש... הוא אומר, רבונה, אתה חייב לי, אתה חייב לי, תגיד תודה, עשית כנראה עבירה, שהקדוש ברוך הוא החליט שזה מה שצריך להחסיר ממך. כתוב בנביא, תייסרך רעתך, כל מה שמגיע רעה לאדם, האיסורים, זה מהרעה שלו שהוא עושה. שורה האחרונה שאין דיני במונות. לא, כי כל דיני ממונות, אתה צריך להגיד, תודה רבה, לא חייב לך אף אחד לשני. חושן משפט, זה לכופרים אמרתי לך, לא? למי שחסר המנה. מה, מה, מה? לא, לא. לא, התכוונתי שהתורה נותנת לך דרגות. למחוסרי המנה נותנים לך חושן משפט. מה אתה רוצה? כן, בטח, מסכים הרב פרידמן, מסכים? למה אברהם אבינו אמר אחרי שיקחו אותו? ברשותכם, ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. תודה רבה. כן, כן, כן. בחושן משפט, מי שחסר המנה ילך לבית דין ויגיד בונה, הוא לקח מני וחייב לי, הוא הזכיר מני דירה ולא שילם לי, הוא עשה לי, פגע בי ברכב ולא משלם לי, הוא עשה לי ככה ולא זה. מה כתוב פה? מה כתוב פה? מה כתוב פה? מה, זה לא האמונה של היהדות שהיא באה ואומרת לנו כל מכה שקורה לך זה, תגיד, אתה צודק, חטאתי, אביתי, פשעתי, זה בגלל העבירות קרה לי וזהו. אמונה לחוד ונזקים לחוד. מי החליט את זה? איפה זה כתוב? למה לא להרבב? זה כל האמונה. האמונה זה דווקא בנזקים, שקורה לך נזקים. מי אמר זה רצון השם קודם כל? מי אמר זה רצון השם? אני שואל אותך, מי אמר זה רצון השם? מי אמר? מי החליט? מה, בגלל שראש הממשלה החליט? הוא לא הולך בדרך התורה, מה אתה רוצה? לכן הוא היה הורים ותומים שאומרים לו, צא להילחם. אם בלי הורים ותומים, הוא לא יוצא להילחם. למחוק אתה בחזרה. לא, אני אומר לכם אמת, את מה שבאמת ככה בן אדם צריך להתנהל בחיים. מי אמר זה לא דרך התורה? אבל אתה צריך להתרומם, לא להישאר תקוע ברצפה, להתרומם, לדעת איזה דרך צריך ללכת בה, איזה חיים. אז אני שואל אותך שאלה ותקשיב לי טוב. אתה, דקה לפני שתענה, אני אשאל אותך שאלה, ותענה לי על השאלה הזאת, ואם תענה לי ותהפוך לי את הראש, אז אולי אני אסכים לקבל. יש הלכה שאם בן אדם גזל חמץ, גזל קונטיינר של בירות, גזל חמץ,
חמץ, קונטיינר של בירות, שווה 150,000 שקל, ולא עשה מכירת חמץ, והוא נמצא במדינה שאין מכירת חמץ, ועבר עליו בפסח, והוא מתחרט אחרי פסח, הוא רוצה להחזיר כדי לעשות תשובה, אבל הבירות האלו אסורות בהנאה, אי אפשר לשתות אותם, אי אפשר למכור אותם, מה הדין, גזל חמץ ועבר עליו בפסח, אומר לו, הרי שלך לפניך, תגידי מה, אני פרייר? מה זה הרי שלך לפניך? אין לי מה לעשות עם הבירות! מה אתה רפת עליי? מה אתה מחזיר לי? אין לי מה לעשות עם הבירות! אין לי מה לעשות עם הבירות! זה לא קשור לאמונה. מה ההלכה אומרת לך? הרי שלך לפניך. וואלה יופי! איזה יופי! תביעת נזקים! אני שואל אותך, אז תמשיך להוסיף לשאלות שלי. אז אני שואל אותך, מה זה, איך אני מקבל את זה בחושן משפט? מה זה הדבר הזה? לא אכפת לי סבא רשותך, היה לי קונטיינר של בירות, אני רוצה אותה בחזרה. תשכח מזה. טוב, עוד שאלה. גזל קרקע, קרקע לא נגזלת. אני ממשיך את השאלות, אתה גם תשאל אותי, אין בעיה. כתוב שגזל קרקע, קרקע לא נגזלת, לכן אם הוא גזל עבדים והזכינו, אומר לו הרי שלך לפניך, גזל עבד, כן? תראה את זה בהלכה, גזל עבד, רמבו, שוקל 180 קילו, עובד לך כמו אריה, מחזיר לו אותו אחרי 40 שנה, זקן דחליל, אומר לו הרי שלך לפניך, קרקע לא נגזלת. מה זה קרקע לא נגזלת? מה נועה? זה הלכות. עבד, לא מבין, ההלכה. אתה מרשה לי לזרוק עליך את הבוטנים? מה זה ההלכות? ההלכות זה האמונה שלנו. אם בהלכה זאת אומרת שאתה לא חייב לשלם, אתה לא חייב לשלם. זאת אומרת, אתה צריך להאמין שלמה זה קרה לך? בגלל שעשית עבירה. תיאסך רעתך. גם אני לא מקבל את מה שאתה אומר. כן. לא, לא, לא. גזל עבדים והזכינו, אומר לו הרי שלך לפניך. גזל קונטיינר של בירה, עבר עליו הפסח, אומר לו הרי שלך לפניך. מה ההסבר בזה? מה זה הרי שלך לפניך? מה זה הדבר הזה? מה זה? אין בעיה, תקיש לי עד מחר, חביבי, אני מסתכל בחשבון הבנק, לא, יש לי פה 150,000 שקל עובר, מה אתה מקיש לי עבודה לקרקעות? יש לי פה כסף שחסר לי, מה אתה עונה לי? מה גזרת הכתוב? תסביר, מה זה הסבר של גזרת הכתוב? שעשית עבירה, שבגלל זה הקדוש ברוך הוא גזר, שמגיע לך את העונש הזה, לכן נכנסו בך ברכב, תגיד חטאתי אביתי פשעתי, יש לך נזילה מהגג, תגיד חטאתי אביתי פשעתי, מישהו שבר לך את הטלפון, תגיד חטאתי אביתי פשעתי, עשיתי עבירה, בגלל זה זה קרה, אין לי את מי לתבוע, אין את מי לתבוע. כן, הוא רוצה לספר סיפור, בוא נשמע. נזל מהמרפסת של השכן שלך לבית שלך, מים. מים. אוקיי. אני 30 שנה סובל ממנו. אתה 30 שנה סובל ממנו. ולא עשית חשבון נפש, למה הקדוש ברוך הוא הביא לך את הצער הזה? אני שואל אותך, עשית חשבון למה 30 שנה סבלת? זה לא קשור! לא קשור, הוא צריך לעשות חשבון נפש ולחזור בתשובה, אולי הוא חזר בתשובה, אז לכן הפסיק לו הצער. אבל יש דבר, שלך תדע, אני לא נכנס לגרביים שלו. מה, בגלל שנכנסתי עכשיו למפרד של המעשים של הבן אדם, אז בן אדם מתערבב? אומר, לא, זה לא קשור. יש הלכה מאוד מעניינת, אישה שהזיקה פטורה מלשלם, אין לה כסף, אין לה,
כל הכסף שייך לבעלה. היא פטורה מלשלם. היה מעשה בארנוף. אישה שביקשה מאחד השכנים, תחתום לנו היתר, אנחנו רוצים לבנות תוספת על הגג. הוא אומר לה, לא חותם. ואני אשכנע את כל השכנים שהם לא יחתמו. היה לו רכב ששווה 350 אלף שקל. היא לקחה מברג והלכה לרכב, עשתה הקפות שמחת תורה. מסביב לרכב. רכב נקי, 450, 350 אלף, יקר. אתה רואה ככה. לקח אותה לבית דין, בעל הרכב. בית דין אומרים, תשמע, יש לנו בעיה, למה? כי א', הדירה לא רשומה על שמה, זה רשומה על שם הבן שלה. אז זה לא שלה, אז כיוון שמבחינת החוק אין לה חצי דירה, אנחנו לא יכולים לקחת גם מהחצי של הדירה שלה. כסף אין לה, כי היא לא עובדת, אז כל הכסף שייך רק לבעלה. אין לה שום כסף בשלה, וכיוון שאין לה כסף בשלה, ידינו כבולות. אין לנו אפשרות לשלם לך. אישה שהזיקה פטורה? מה זה? מה קורה פה? איזה עוולות? איזה בדים? תיאסרך רעתך, חביבי. תעשה בעל הרכב חשבון נפש, מה עשית? לא בגלל שלא חתמת. יש לך כנראה עוד עבירות שבגלל זה באו ושמו במברג ברכב שלך. תאמין, תאמין, תאמין. אם אתה לא מאמין, יש לך בעיה. אבל לא מכניסים אותה לבית סוהר. מה אתה רוצה שנעשה? זה הלכה? הולך לבית משפט הרכאות, עוד הוא ינזק פי שלוש. יש לו גם את העבירה של הבית משפט. עכשיו גם הדירה שלו תנזק, לא רק הרכב, אתה מבין? כי הוא מוסיף חטא על פשע. לא, אני חושב שהולך, ותנו לו משהו, איך הוא יוצא ממנה כסף? אפשר להוציא ממנה כסף? יגידו, בעלה חייב לשלם. בית משפט זה לא דיני תורה. איי, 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 יש הרבה דינים בתורה, רבותיי, שמי שפותח את העיניים, הוא אומר, מה ההיגיון שבזה? מה ההיגיון? מה קורה פה? והתשובה להכל זה שתי מילים, תייסרך רעתך. זהו. בן אדם צריך לעשות חשבון נפש, למה זה הגיע לו? הלאה, שאלה, שאלה ששאלתי בליל שבת, בואו תשמעו, מה אתם אומרים? מה התשובה? התשובה היא תייסרך רעתך, מה זה? זה התשובה, מה? תייסרך רעתך? תייסרך רעתך? בוקר טוב אליהו, ככה אומרים? בוקר טוב רבי אליהו, זה מה שאני טוען מההתחלה? אמרתי שהבעל שם טוב אמר שהבתי דינים שבאים אליהם אנשים להידיין זה בשביל חסרי אמונה, בשביל כופרים. אם באמת היה לך אמונה, לא היית בא לבית דין. ולא סתם במשנה באבות כתוב ששני אנשים שבאים לדין, איך הם נקראים? רשעים! למה רשעים? למה? אחד רשע, אחד צדיק. יהיו בעיניך כרשעים, כרשעים, למה כרשעים? אומר התוספות יום טוב, עצם זה שהוא בא לבית דין, הוא נקרא רשע. למה לא ויתרת על ולא הבנת שזה נהיה בגלל האבונות שלך? אתה רואה מה קרה להם שם, ואילונו העם, מן, סלב, עשר חטאים היה להם, בגלל שהיה להם חוסר באמונה. כי הקדוש ברוך הוא ציווה, זה ציווי, זה נטו, בעל המפעל אומר לך לעבוד, אתה לא תגיד לא בא לי, אני מאמין שיהיה לך פרנסה, אני לא אעבוד, אין דבר כזה, אתה עובד במפעל, אתה צריך לעבוד, הקדוש ברוך הוא אומר תילחם, תילחם. מה אם זה ככה? זה ככה? מה זה אם זה ככה? כן רבי אליהו, מה אתה אומר? אם אדם לקח אקדח ורק את החצי
כן? תוספות במסכת מכות שואל, למה יש דבר כזה? אני רוצה דקה לפני שאתה שואל. להקדים, להקדים. תוספות במסכת מכות אומר, מה יכול להיות שבן אדם הרג בשוגג, הוא רק גולה? למה לא הורגים אותו? הוא הרג בן אדם. אומר התוספות. אומר התוספות, שתדע לך, שהוא היה שוגג. תקשיב טוב. אתה לא יודע מה השאלה, איך אתה? אני דקה. דקה אני רוצה. מה, תגיד לי מה השאלה. אני רוצה לענות. אומר התוספות, תקשיב, איך הבן אדם הזה בשוגג מתחייב גלות? הוא צריך להתחייב מיתה? אומר התוספות, תדע לך, בגלגול הקודם, זה שנהרג, הוא הרג במזיד ולא היה עדים. והיה מגיע לו מיתה, אז הוא ישב פה, וזה שהרג בשוגג התחייב גלות על העבירה, אז הוא לקח את הגרזן, משמיים גלגלו שהגרזן שלו ייפול על הבן אדם הזה והוא ירצח אותו, כי מגיע לו שירצחו אותו, ומגיע שהוא ירצח. עכשיו תשאל את השאלה. כן. אדם הרג את החבר שלו, הכל מהשמיים. אתה רוצה לשמוע רבי? כן, כן, כן. תייסרך רעתך, רעתך תייסרך. כן. למה דנים את הרוצח? כי דנים אותו על משהו אחר, אומר תוספות. דנים אותו על זה שבגלגול שעבר הוא רצח והוא לא עמד למשפט, אז מביאים אותו עכשיו למשפט. ככה אומר תוספות, אתה רוצה לחלוק, תחלוק. הדיין דן לפי מה שאין עברות, אבל בשמיים גלגלו את זה שהוא יהרוג כדי שהוא יבוא למשפט ויהרגו אותו, כי הוא הרג פעם שעברה ולא דנו אותו, וזה האמונה שלנו בכל דבר. זה לא יעזור לכם. אתה צודק, זה לחסרי אמונה. אני אומר את זה לכל אחד שבא אליי. אני אומר לו, תשמע, אין מה לך מלריב. תבין שהקדוש ברוך הוא נותן לך את ה... הוא שותק, אין לו מה להגיד. מה זה הולך לא בדור? אם לא תתקדם הדור הזה, לאן תגיע? מה אתה רוצה בדורות הבאים? הם היו חסרי אמונה. בטח, היה להם 10 חטאים היה להם, אומרת המשנה. אתה אומר לי, די, די, תפתח, תפתח. כן, הם רצו לחזור למצרים. הם רצו לחזור למצרים. כן, כן. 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 הדיין מפתה את האישה. כן, למה משמיים גלגלו לו עבירה? זה בגלל שהיה לו עבירה, עבירה גוררת עבירה. יש לו כמה עבירות, עבירה גוררת עבירה. כן, זה הוא, זה לא משמיים, זה הוא. זה הוא, זה הוא, יענש על זה. אתה תראה שיהיה סרט שיסריטו את הדיין הזה ויפרסמו אותו ויהיה לו כזה בושה שהוא ירצה לקבור את עצמו מיליון פעם. אתה אומר לי ככה? אני אומר לך, תחכה בסבלנות, אתה תראה איזה עונש הוא יקבל. הוא יקבל עונש, חביבי. בגלגול הזה הוא יקבל. וואי וואי, חם פה. אני אגיד לכם, כי אני רוצה לדבר דיני ממון, ואז אני שואל, על מה אני אדבר? על חוסר אמונה? על מה אני אדבר? אז לכן אנחנו מדברים על הכל. גם אם מישהו לא מוכן לקבל, ועומד ואומר, למה הוא רוצח? למה זה רוצח? הנה רבי אליהו יושב שם, עכשיו הוא כנראה קלט את המסר, וזהו, גמרנו, אין לו שאלות. שתי דברים, שתי דברים,
טוב, שאלה נוספת. שאלנו בליל שבת, מעשה שהיה, מבית רבי חיים קניבסקי מכרו שולחן. שולחן, מה יש לשאול? הנה, רבי ניסים יגיד לכם. מכרו שולחן ב$2.2 מיליון. באדם מברזיל, הוא קונה את זה, מפרסם את זה, סיפור, התפרסם, הוא קונה את זה, ומתברר שיש לו עוד מישהו שולחן. אז הוא מתקשר לנכד, אומר לו, בונה, עבדת עליי? הוא אומר לו, לא. חתכתי את השולחן לשתיים, ושמתי רגליות, ומחרתי כל אחד ב$2.2. זה היה השאלה. השאלה אם זה נקרא מקח טעות. או שאפשר להגיד לעשיר, תיאסרך רעתך. אתה תעשה חשבון נפש, למה הקדוש ברוך הוא גלגל שאתה תיתן לו את הסתירה? גם אתה צריך לעשות חשבון נפש, כן? מה מריח לא טוב? זה אמונה, זה אמונה. אני שואל אותך. כן, כן. בן אדם נסע עם חבר, בן אדם נסע עם חבר שהוא נהג מונית. אני שומע, כן, אני שאלתי את השאלה לא בגלל התשובה, אלא כדי להבין ותראו מה זה, מה זה, מה זה, מה זה, תיאסרך רעתך, מה אני אגיד לכם, טוב? הלאה. נסע עם חבר שיש לו מונית, והתברר שהמונית הייתה גנובה. חזק וברוך. בוקר טוב, בוקר טוב. אני רואה שזה עובד. אומרים, הפרסום ברדיו עובד. איזה יופי. הנה, משתי הקצוות. הלאה. נסע עם חבר שיש לו מונית. נסע, אני מתנצל אם אני קצת צועק ואנשים קשה להם לשמוע צעקות, אז טוב, אין מה לעשות. יש זמנים כאלו ויש זמנים כאלו. בעזרת השם. עוד מעט זה נגמר, תתנחמו. הייתה שאלה בן אדם, מה? אתה שואל שאלה נפלאה. מי אמר שבאמת זה לא נכון מה שאתה שואל? כן, אמרתי. אמרתי, אמרתי. אמרתי שהבתי דינים זה לחסרי אמונה, אמרתי. בן אדם נסע עם חבר שיש לו מונית. ואחרי זה התברר שהמונית גנובה. האם הוא צריך לשלם את הנסיעה לבעל המונית המקורי? הוא יודע מזה, התברר שההוא גנב את המונית, ופשוט נסע עליה יומיים, והסיע אנשים, ו... לבין בורא עולם, לבין הנגזל, שם ברוך אותך בניסים. כן, לבין תיאסרך רעתך. אוקיי. לבין הנגזל. עכשיו, זה שהבן אדם הזה לקח אותו, בן אדם שכר דירה מבן אדם, והתברר שהמזכיר גנב את הדירה, הוא סך הכל הוא היה סוחר, והוא הזכיר את הדירה בלי רשות המזכיר. וקרקע לא נגזלת, והוא שילם כסף למזכיר. זה, בעצם זה לא למזכיר האמיתי, זה לסוחר. בא המזכיר האמיתי שהוא בא לדירה, הוא אומר, בוא נה, מגיע לי את זה, כסף הדירה שלי. הוא אומר לו, אבל כבר שילמתי. הוא
אמר, שילמת לאדם הלא נכון. אני רוצה את הכסף. ביום שישי מתקשרת אליי, אני שאלתי אתכם שאלות למחשבה. טוב, חידוש גדול שצריך לעכל אותו, רבי אליהו. צריך כמה ימים, עד שבוע הבא, אני מקווה שירד האסימון למטה, ואז בעזרת השם תבוא ותתחיל לזמר לנו, תיאסריך אתך. הבעיה שזה לא יורד, לא נבלע, צריך לעכל את זה, ללכת לבית, לחשוב על זה, להבין שזה ההנהגה הנכונה, שככה הקדוש ברוך הוא דורש מאיתנו להתנהל בחיים. איי, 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 איי. בבית לא ראיתי אף, לא ראיתי, אתה, רבי אליהו, אתה יכול להעיד לי, אף פעם לא ראיתי מודעה, הגנב היקר באדם הלך מאיתנו. ראית פעם מודעת אבל של גנב? אני שואל אותך, אני רואה שגנבים לא מתים. עוד לא ראיתי פעם אחת מודעה שהגנב מת. אין, אין מודעה כזאת. אז כנראה גנבים לא מתים, כנראה, בוא נעשה אחד ועוד אחד. אז אתה אומר שזה עושים אינפלציה וכותבים, הוא הסתלק מאיתנו האדם הישר באדם, איזה ישר, ישר עוד ישר כזה, ועבדנו, מה ישר? נכון, זה מה שאני שואל. אז מישהו אמר לי שגם בהלכה מישהו אמר גזל עקום אסור, נכון? כתוב שגזל עקום אסור. אז מישהו הלך ואמר גזל עקום אסור, גזל ישר מותר. תיאסריך אתך. לקחו דולה, דולה, אתם יודעים מה זה דולה? דולה זה תומכת לידה. מתקשרים אליה, היא לא זמינה. מתקשרים עוד פעם, היא לא זמינה. לדולה. תומכת לידה. דולה, דולה. אמורה לעזור למיילדת. טוב? בקיצור, מתקשרים אליה, לא זמינה. והשאלה היא אם יכולים לבטל אותה, לתפוס אותה ולהגיד לה, תשמעי, כיוון שאת לא זמינה ויש לה צירים, אז אנחנו מבטלים אותך, אנחנו לא צריכים אותך, כל מה שאנחנו צריכים אותך זה כשיש צירים, להרגיע אותה ולעיסות בה, זה כל המהות של הדולה. השאלה היא אפשר לבטל מקח, הם סיכמו 3,500 משלמים לה. לא, אני אמרתי גם, צריכים להתרות בה ולהגיד, תשמעי, אם הטלפון שלך לא זמין, אני לא לוקחת אותך. זהו, כלל ופשוט. נכון, נכון. הייתה שאלה, בן אדם בא לקנות חלות, והוא רואה יונות עומדים על החלות ומנקרים מהיונים, מנקרים מהחלות. ו... לא יודע, אני אומר לך שוב, הוא שואל... ניסים, הוא אומר שהוא שם להם אוכל מיוחד. אז בן אדם שואל אותי, הוא בא לקנות חלות, והוא רואה שיש יונים על החלות. אומר למוכר, המוכר אומר, אין בעיה, אני אשים ניילון. עוד פעם אני אשים ניילון, עוד פעם אני אשים ניילון. ככה שלוש פעמים, שלוש פעמים הבן אדם רואה שהוא לא מכסה את זה. השאלה היא, האם בציור כזה
מותר לפרסם את הבן אדם ולהגיד רבותיי, החלות שלו זכו לביקור של היונים. אנשים לא יקנו מזה. איזה רשות יש להזיק לבן אדם? אז אני אמרתי לו, תקשיבו טוב. למשרד הבריאות להתקשר. אני אגיד לכם, אני אגיד לכם את האמת. אתה יודע כמה דברים אתה אוכל ואתה לא יודע? כמה אנשים עם ידיים מלוכלכות נוגעים לך בחלות, מרימים חלות, מוציאים חלות, ובן אדם לא יודע, הוא לא ראה כלום, הוא בא, לוקח, אוכל ומתענג, כי הוא לא יודע. זאת אומרת, כל עוד שבן אדם לא יודע זה לא מפריע לו. יונות? מה, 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 כל הריקולה, הריקולה. טוב, אם באמת זה מזיק, אז צריך להטריע. אמרתי לו שצריך להטרות בו, ואם הוא לא שומע, אז... היונים יש להם קינים? אוקיי, טוב. למה הקדוש ברוך הוא מזמין יונים? תעשה חשבון נפש, הלאה. טוב, הלאה. בן אדם, אספו כסף לקניית ספר תורה. שמו את זה בקופה בבית. והביאו כל מיני בחורים שהיה שבת חתן, אז הם נדבו את הבית שלהם להזכרה לשבת חתן, שהבחורים יבואו לגור לשבת לדירה הזאת. ובמוצאי שבת הבחורים עזבו ורואים שכל השטרות נעלמו מהקופה. כסף של צדקה שנגנב, מי חייב לשלם? האם אני יכול להגיד אני שומר חינם ובגניבה ועבדה אני פטור, או שעל צדקה בן אדם יהיה חייב? זאת השאלה. הוא שם את זה בתוך קופה שיש לה מכסה, ולא חשב שמישהו ייכנס לבית ויקח את זה. היה כתוב לקניית ספר תורה. כן, לקניית ספר תורה של המשפחה. כן. זה מהמשפחה, לא גובים מהציבור. זה מהמשפחה, כל אחד בא ונותן. היה שמה בערך 4,800 שקל. חוץ מהכסף הקטן, בשטרות, והכל נעלם. טוב, אני אמרתי להם שבפשטות, כן, זה לא פשוט הדבר, והם חייבים להשיג את הכסף, מה, כי בצדקה, כיוון שיש לו שכר בשמיים, אז הוא נהיה כמו שומר שכר. מה זה? ולכן היא צריכה, זה גברת שאירחה אותם, אמרתי לה, שהיא צריכה לתחקר את הבחורים, ואם יתברר שהבחורים לקחו את הכסף, אז שהם ייקחו את זה, אין מה לעשות. שהם יחזירו את זה, ואם הם לא יחזירו, אז זה באמת בעיה. האם מותר לעשות חור של מזגן כשהמזכיר לא מסכים לעשות מזגן? הוא הזכיר את הדירה, אומר לך, אני אבל את הדירה, אני מזכיר את הדירה בתנאי שאתה לא עושה חורים בדירה, לא רוצה חורים. אתה לא תולה תמונה, לא עושה מזגן. לא, השאלה אם הוא, השאלה אחרת,
זה מה שכתוב בחוזה. שהוא מחזיר את הדירה כמות שהיא, אבל הוא לא רשאי לעשות חורים. מה מה? האם אני אומר לך, אני לא מרשה לעשות חור, מותר לך לעשות חור ולסתום? אני אומר לך, אני לא מרשה. אז זאת אומרת, כל אחד יכול לבוא, לעשות חור של המזגן, ולסגור, לעשות חור ולסגור. חור של מזגן זה כוס יעלום, מה זה? זה חור בעבר. כן. שש סנטימטר. זה צול גדול. זה לא? שתי צול? שני צול, זה ככה, כוס יעלום, מה? החור של המזגן זה הגול. מה זה? נבנתי, המזגן למי שייך? אה, לא, הוא לא משאיר, הוא לוקח אותו איתו.